מזמור לדוד, המול אדוני בני אלי. המול אדוני כבוד ועוז, המול אדוני כבוד שמו השתחוו לאדוני בהדרת קודש. קול אדוני על המים, אל הכבוד הרים אדוני על מים רבים. קול אדוני בכוח, קול אדוני בהדר. קול אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון. וירקידם כמו עגל, לבנון וסריון כמו בן ראמים. קול אדוני עוצב להבות אש, קול אדוני יכיל מדבר. יכיל אדוני מדבר קדש. קול אדוני יחולל איילות, ויחשוף יערות, ובחלום כולו מרכבות. אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם. אדוני